אוקיי, אנחנו מחפשים את הסימולציה בברנד פרופיילר אונליין, סימולציה שמתרגמת את המצב הקליני של החולה להפרעה מוחית. יש לחפש ברנד פרופיילר אונליין ואז ללחוץ על search for simulation. ברגע שהגענו לדף הסימולציה, אנחנו מקבלים את מגוון ההפרעות הפסיכיאטריות ויש לבחור אחד מהם. כפי שניתן לראות, מלמעלה כלפי מטה, סימנים חיוביים, סימנים שליליים וכן הלאה. ברגע שלוחצים על אחד מהזהויות הקליניות, מקבלים פסקה קטנה שמתארת את ההבחנה הדסקריפטיבית, ואפשר להשתמש בזה לרשומה הרפואית. רוצים לראות מה ההבחנה המוחית, לעשות סימולציה, לוחצים על פרופיילר, מקבלים תמונה המתארת את ההפרעה המוחית, במקרה הזה חוסר קישוריות מפושטת של ה-Executive Central Network. יורדים, גוללים כלפי מטה, מקבלים תיאור קצר של ההפרעה המוחית בטקסט שמסביר מה הפגיעה המוחית של החולה הספציפי, עם ההבחנה הספציפית. כדי לקבל חיזוי של מה מצפים בהדמיה המוחית של החולה, יש ללחוץ על אימג'ינג. מקבלים פסקה קצרה שעושה חיזוי מה לחפש בעיבוד אותות של הדמיה מוחית אצל החולה. רוצים לדעת איזה התערבות יש לעשות אצל החולה מבחינה נוירומודולטורית, לוחצים על נוירומודוליישן. מקבלים פסקה כללית מאוד וקצרה מאוד, אומרת איזה סוג של התערבות אנחנו היינו רוצים כדי לרפא ולעזור לחולה הספציפי. חזרה, לוחצים על חזרה כדי להתחיל מההתחלה ולבדוק נבדקים נוספים.